מהלחם. האווירה, השולחן, האחדות, הזמירות, הפיוטים. לבלות עם הילדים. אני מדליקה נרות של שבת בשולחן סודר, שבת הכל הכל סודר כמו שצריך. המשפחה לנוח, להיות עם הילדים, להיות איתם. אני בשבת, מי זה הכי כיף? מנוחה, המשפחה מתרכזים ביחד, מפסיקים לעבוד, סוגרים את ה... סוגרים כל ה... קודם כל זה לשבת עם המשפחה, עם הילדים מסביב, לאכול מאכלים טעימים, שיעורי שבת, פרשת שבוע. עוד שבת לשבת עם הילדים והבעל כמובן בשולחן שבת ולשבת אחרי החולדה. אנחנו עושים כל מיני קינוחים ופיצוחים כמובן, עוד כל מיני דברים, יושבים ושרים, אומרים דברי תורה ביחד כמובן, נשארים, פיוטים, הילדים אוהבים. והעונג הזה לשבת ופשוט ליהנות מהשבת, התחושה של השבת, מרגישים את זה, זה משהו ש... שלום מלאכי עליון, מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון.